עכשיו אנחנו לביקורו המדיני של ראש הממשלה נתניהו בהונגריה. ראש הממשלה דרש מעמיתו ויקטור אורבן להתבטא באופן ברור נגד גילויי האנטישמיות במדינתו. I also want to thank you, Prime Minister, for standing up for Israel in international forums. You've done that time and again. We appreciate this stance, not only because it's standing with Israel, but it's also standing with the truth. Világossá tettem a miniszterelnök úr számára, hogy a magyar kormány zéró toleranciát hirdetett mindenfajta antiszemitizmussal szemben. Elmondtam a miniszterelnök úrnak, hogy a zsidó életnek ma reneszánsza van Magyarországon, és erre mi büszkék vagyunk. Úgy gondoljuk, hogy ez a zsidó élet reneszánsza egy komoly hozzájárulás a magyar nemzet közös teljesítményéhez. ואנחנו עם שליחנו להונגריה, אלירן טל, אלירן. לילה טוב, אמיר. הרבה דברים מעניינים קורים כאן בבודפשט, מעבר לביקור החשוב של ראש הממשלה נתניהו. אתה בתור אוהד הפועל באר שבע בוודאי יודע איזה משחק חשוב מחכה להם מחר במוקדמות ליגת האלופות. אז הערב ראש הממשלה נתניהו מפנה מזמנו כדי לבוא ולאחל בהצלחה לשחקנים וגם לבעלים של הקבוצה, אלונה ברקת. אתם יכולים לראות את התמונות המרגשות האלה. האם הוא יהיה הקמה החדש של באר שבע? נדע רק מחר בערב. כמו שראינו לפני הפריצה אלינו, פגישה חשובה מאוד של ראש הממשלה נתניהו עם מקבילו ההונגרי אורבן, כאשר הכותרת הראשית של אורבן היא מלחמה עיקשת שלו אל מול האנטישמיות בהונגריה ובכלל במזרח אירופה, וזה נושא שנתניהו התעקש עליו בעקבות פרשת סורוס בעיקר, שהסעירה את הקהילה היהודית כאן בהונגריה. אנחנו מחר נמשיך לעקוב אחרי הביקור המעניין הזה שיגיע בשעות הבוקר לסיאו. עד כאן, אלירן טל, מבודפשט. תודה. אלירן, כאמור בשולי הביקור הזה של נתניהו בהונגריה, מחר משחק של קבוצת הכדורגל של הפועל באר שבע מול הונבד בבודפשט. מחוץ לאצטדיון, מפגש מקרי היום של אוהדי באר שבע עם אשת ראש הממשלה. אוהבים אותך, שרה. גם בזיבי וגם אותך. התקשורת לא תנצח אתכם. כן, כמו שראינו קודם, ראש הממשלה הגיע לאימון המסכם של הפועל באר שבע, והנה מה שהיה שם. ואם הם יצליחו כפי שהם הצליחו במשחק הקודם, אני חושב שזה דבר מאוד מבורך. והם עושים רושם נפלא, ואנחנו מאחלים להם הרבה הצלחה. אגב, אני אומר את זה בשם כל אזרחי ישראל. מכל המשחקים האלה, אף אחד לא רואה את זה כמשחק רק של קבוצה מסוימת, תהיה חשובה ככל שתהיה, אלא אנשי מדינת ישראל שמתייצבים פה במגרש הירוק, אני מקווה ש... מקווה שהם יצליחו. תודה לכם. אדוני, אתה מודאג מההודעות על ביטול עסקת הצוללות? קראת, אתה מדווח גם על הביקור המוצלח הזה כאן? מה דעתך? מה דעתכם? דווחו על זה. כן, חתיכת דיווח, זה טוב. אגב, זה ביקור פעם ראשונה שראש ממשלה מכהן של ישראל מבקר בהונגריה. ויש משמעות גם במרחב הזמן לביקור הזה. ויש עוד משמעויות שתעמדו עליהם מחר. תודה. תודה רבה. מה אתה מתכוון? אבל מה עם הצוללות? בהצלחה לבאר שבע, מחר. הנה אנחנו ממשיכים.